בוקר טוב, השעה צהריים, אני אבא קריר, לא, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. מה אמרנו שעשה? או, צהריים, בא לי לאכול ארוחת צהריים. אני אוכל שווארמה. אבל לא כזה רעב בעצם, רק קמתי, אני אוכל חצי מנה. הבעיה שתמיד אני אוהב לעשות טייקאווי. טייקאווי, לקחת הרחק. אני לוקח הרחק מהמסעדה, את המנה, אל ביתי. כן, זהו ביתי. אני אוהב לאכול בבית, כי זה משרה עליי אווירה ביתית. אני יכול להרגיש כמו בבית, לאכול בלי נימוסים, לתקוע, לנטוף. אני לא צריך להתחשב באחרים, כי אין אחרים, אני לבד בבית. הבעיה שאני תמיד מתבייש לקחת חצי מנה בטייקאווי, כי יצחקו עליי, זה כמו לרשום צ'ק על חשבון 17 אגורות. זה קטן מדי, שאתה לוקח הביתה, אתה לוקח לפה, אתה לוקח בגט, מנה גם בסדר, אבל חצי מנה זה קצת מדי. אני אף פעם בחיים שלי, למרות שאני מאוד רוצה וזו הפנטזיה שלי, אף פעם בחיים שלי לא לקחתי חצי מנה שווארמה בטייקאווי. והיום אני אעשה את זה. אני חכם בשמש, חבשתי כובע על בנת להגן על עצמי מפני הקרינה החזקה של השמש ביולי. איזה חודש מסריח וחם. אנשים חושבים ששמש זה דבר חמוד, אבל הם לא קולטים ששמש זה בעצם 20 מיליון גזיליום בזיליקום טון של מימן מתפוצץ. תראו אפילו החתול הזה, החתול הזה מגן על עצמו מפני השמש. תראו. חם לי! שמעתם? עשיתי את זה! רגע, אני בבית, אני יכול להוריד את הכובע. אוי, שיער כובע, אוי. שיער כובע. טוב, תראו מה הבאתי ב-15 שקל. שקית. בתוך זה. כרובית. חציל. צ'יפס, ביקשתי בנפרד. ו... חצי מנה. איזה עושר! הצלחתי סוף סוף להגשים את הפנטזיה! בתיאבון!